שלום רב לכם וערב טוב. דת מול מדינה, אדמו"רים מול בג"ץ, אברכים מול שוטרים. פרשת ההפרדה הגזענית בבית הספר בעמנואל מגיעה היום לנקודת רתיחה. מהומה גדולה סביב מגרש הרוסים הערב, תהליך המעצר של ההורים מתמשך. כ100,000 מפגינים חרדים ליוו אותם היום בהפגנות ענק בירושלים וגם בבני ברק. עימותים ופקקים לאורך כל היום במוקדי ההפגנות. ההורים אומרים כי הם הולכים בשמחה למעצר ומתוך כבוד לגדולי הדור בלבד, ולא לבג"ץ. מיד נעבור לשטח, נאמר לכם שאוטובוס הגברים כבר בדרך ממגרש הרוסים למעצר בכלא מעשיהו, אבל אוטובוס הנשים לא הגיע עד לשעה זו וגם למשטרה אין מושג איפה הם נכון לעכשיו. מיד נעדכן על כך, תחילה על היום המתוח, הכתבה של חיים רביעי. שם אין קור. זהו רגע השיא של השבר העמוק שנפער לפני יותר משנתיים וחצי. ילדים נפרדים בדמעות מההורים שהולכים לכלא כיוון שאמרו את פיהם של שופטי בג"ץ. רק רגע, הוא מחר הרבה, תן לו להיפגש עם הילדות שלו, לחזק אותם. איך קוראים לאבא שלך? אין כאן שום דבר, לא נגד הספרדים חס ושלום. אני מלמד גם בספרדים, גם באשכנזים. ואבא? אני חושב שמעמד כזה מאז, לא יודע ממתי, זו היסטוריה מאוד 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 מיוחדת, ואני חושב שזה עם ישראל בכל גווניו. כולם אמרו שכזה דבר עוד לא היה בעם ישראל. בזמן שההורים עשו את דרכם באוטובוסים אל תחנת המשטרה במגרש הרוסים בירושלים, כבר היו יותר מ100,000 חרדים מכל האזור שבאו להיפרד מהם. ברגע האמת הצטרף אליהם גם המנהיג, האדמו"ר מסלונים. מפגן הכוח המרשים של החרדים החל בבני ברק. עשרות אלפים התנגזו לרחובות הראשיים, אנשים צפו על הנעשה מהמרפסות. מלבד הסדר המופתי, הדבר הבולט ביותר בהפגנה הייתה ההחלטה מדעת של המארגנים לשלוח אל החזית את ההורים הספרדים שהולכים לכלא, ורק אותם. לבשנו בגדי שבת ויצאנו עין במר בוכה ולב שמח. השארנו 250 ילדים בעמנואל ללא ידיעה ברורה מי ידאג להם. ביטון על המרפסת בבני ברק. בירושלים יופיע מאוחר יותר אל מליח. ההורים הספרדים נושאים נאומים, ההורים האשכנזים ניסו על כתפי ההמון. כולם נדחקו סביבם, רוצים לגעת, ללחוץ את ידיהם של גיבורי השעה. תורת ישראל מעל הבג"ץ! מאושר עלי אדמות! באורח מוזר כל ההורים דיברו במושגים של יום חג. גם הלבוש שבחרו להיכנס עמו לכלא, שטריימל וחלוק, שמעו רק לשבתות וחגים. אני מאוד מתרגש ומאוד שמח. אני הקדמתי חזרה לארץ מחול לבוקר, ואני מאוד שמח שעשיתי את זה. אני מתרגש ואני שמח. מבני ברק יצאו המונים אל ירושלים, אל העצרת המרכזית ברחוב בר אילן. על הבמה עמדו ההורים, חלקם עם אזיקים לידיהם. ברקע כמה מפתיע פיוטים ספרדים, כדי להדגיש שוב למי שפספס שלא מדובר באפליה, כולם מאוחדים סביב האסורים, אשכנזים וספרדים. אתם יודעים שהמשפחות שנפרידו, אבל הפרידו ביניהם. בוסקילה, אבוטבול, כן ומימון? עוד פעם את השמות של תחזור. בוסקילה, אבוטבול, מימון. לא נראה לי שהם מגרמניה או פולין. הם ממורוקו, טוניס, עיראק, איראן, סוריה. העותר מבקש, אולי נדחה את זה ליום ראשון, אולי תדחו שבוע הבא. בואו נעשה פשרה. אנחנו לא מתפשרים. מה שגדולי הדור אומרים לנו, עם זה אנחנו צועדים לכלא. לקחת אותם על הכתפיים ולהתחיל ללכת. לקחת אותם על הכתפיים, להביא אותם על הכתפיים.
מראות כאלה לא נראו בירושלים שנים ארוכות. עשרות אלפים, יש שמעריכים את מספרם ב100,000, צעדו באופן מופתי ברחובות מרכז העיר, כשמאות סדרנים שומרים בקנאות על הסדר. ולא פחות חשוב מכך, על הפרדה בין נשים לגברים. מבקשים שהנשים לא תצטרפנה למסע הקדוש הזה. בתום העצרת יצאו ההמונים אל מגרש הרוסים, מלווים בשירה וריקודים את ההורים בדרכם אל תחנת המשטרה. כך מחוץ לאוטובוס, וכך זה נראה מבפנים. כל הציבור רואה יחד, אשכנזים וספרדים, כל עדות ישראל יחד, כולם יחד, כמו שזה באמת אצלנו בבית ספר בעמנואל. בכניסה למגרש הרוסים כבר התחלפה לאווירת החג. החיוכים פינו את מקומם למחזות קורא לב של ילדות בוכיות, הילדות שסביבן ועל גבן התנהל כל המאבק. הלחץ והמולה עשו את שלהם, התינוקת נשמתה מידי הוריה ונאספה על ידי השוטרים. אתה ואשתך הולכים לשבועיים למאסר והילדים נשארים בלי הורים. אין לי שום... הילדים נשארים בבתים חמים וטובים, הילדים חלק מהמאבק הזה, הם ילדים שמבינים וחשים והם יודעים שאנחנו עושים מה שצריך. אחרי רישום ובדיקה קצרה עלו ההורים בזה אחר זה לאוטובוס, הפעם של שירות בתי הסוהר, בדרכם לחיל מעשיהו. המשפחה שלך, סבינר. ושוב גם כאן הילדים בתווך, הלא עוול בכפם. ובתום יום שידורים ארוך, משה נוסבאום עדיין במטה המשטרה במגרש הרוסים. דיווחנו בפתיחת המהדורה, 22 נשים לא הגיעו לשם. נכון, אחרי יום גדוש אירועים נותרה תעלומה אחת, היכן האימהות. 22 אנשים שהיו אמורות להתייצב כאן במגרש הרוסים ולהישלח למאסר בכלא נווה תרצה, לא הגיעו. אמרנו 22, 8 נשים, 8 אימהות שוחררו לאחר שהתברר שהן אימהות לילדים עם מוגבלויות, ולכן הוחלט לשחרר אותם. גם 4 גברים, 4 אבות מבין ה-37 שהיו אמורים להתייצב לכאן לא באו, ולכן בעוד שהשאר האבות עושים את דרכם לכלא איילון לאחר שנקלטו כאן בדרכם למאסר, עוסקים כעת במשטרה בתעלומה. היכן האימהות, היכן עוד 4 אבות חסרים. תודה רבה משה, אנחנו נחזור אליך בהמשך. אולי כמה תשובות ממך סיוון רהב מאיר, איפה הנשים האלה נמצאות? קודם כל בואי נפסיק לדבר על אוטובוס נשים, אין אוטובוס כזה יותר. הן התפזרו, ירדו מהאוטובוס, חלקן נמצאות בכמה דירות מסתור שם באזור, חלקן פשוט יצאו להתרענן או לקרובי משפחה אחרי היום העמוס שעבר עליהם. 2 נימוקים אנחנו שומעים בשעה האחרונה. הראשון, הן אומרות הומני, כמעט הומניטרי, אנחנו לא מסוגלות לעזוב את הילדים אחרי היום הקשה הזה, מחר שבת, אנחנו שלחנו את הגברים כמו שצריך לפי כל הכללים, אנחנו לא יכולות להתייצב. נימוק אחר שאנחנו שומעים הוא נימוק הצניעות, הנשים לא צריכות לבוא ולהסגיר את עצמן מיוזמתן, וזה קורה, האירוע הזה של השעה האחרונה, בתום יום שהתנהל בסדר מופתי, מעל לכל הציפיות, גם של החרדים וגם של המשטרה, ולכן אם השוטרים שם ליד משה נוסבאום חשבו שהם כבר הולכים הביתה בתום היום העמוס והשקט הזה, כנראה שזאת תהיה השאלה לאורך הלילה הזה. צריך לאתר את הנשים פיזית ולעצור אותן. במקביל הן אומרות, אנחנו עדיין במגעים כלשהם. המילה פשרה, אמרנו אותה היום יותר מדי פעמים, אנחנו כבר לא מאמינים שזה יקרה, אבל לפחות שרק הגברים יעצרו והנשים כן יוכלו להישאר עם ילדיהן. 22 נשים ו4 גברים לא הגיעו למגרש הרוסים. סיוון, תודה, נתעדכן גם בעזרתך בהמשך. איך